لما ما ربيت سلو هتين موت سلمين احنا خطط براتين شلخة عشان انا لو كنت براتين شلخة קצין, אתה רואה את זה? אנחנו עיתונאים ישראלים, אתה רואה את זה? אתה רואה את זה? זה בסדר? טוב, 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 הכל מוצלם. יאללה, בוא. לא רוצה לעוף, תראי עליי. מה אתה רוצה? עיתונאי. אני עיתונאי, הנה יש לי תעודת עיתונאות. יש לי תעודת עיתונאות ממדינת ישראל, מה אתה רוצה? ورا ورا الراس كمان يلا يلا سيد الباب